בוקר טוב. בחמאס כנראה לא הפנימו את המסר. אם הם לא יפסיקו את ההתקפות האלימות נגדנו, הן יופסקו בדרך אחרת, והיא תהיה כואבת, כואבת מאוד. אנחנו קרובים מאוד לפעילות מסוג אחר, פעילות שתכלול מכות עוצמתיות מאוד. אם יש לו שכל, החמאס יפסיק את האש ואת ההתפרויות האלימות עכשיו. נשאלתי הרבה על חוק הגיוס. זהו חוק טוב, חוק מאוזן. הוא מאזן בין צורכי הצבא שהכין אותו, כמובן צורכי הציבור החרדי. החוק הזה צריך לעבור. ואני חושב שהגיע הזמן לשים אותו מאחורינו. זאת עמדתי, זאת צריכה להיות גם עמדת הממשלה. לטובת המדינה, לטובת הציבור החרדי, לטובת יחסים של חרדים חילוניים. ולכן אני קורא למועצת גדולי התורה שמתכנסת היום, לקבל את ההחלטה הנכונה. חוק הזה טוב לישראל. הממשלה תאשר היום תוכנית לאומית להגדרת הבטיחות לרוכבים על אופניים חשמליים וגם קורקינטים, כלים אחרים. זאת נתגלתה כסכנה חדשה בכבישים, גם לרוכבי האופניים האלה, גם להולכי הרגל וגם לנהגים בכלי הרכב. אני מברך על העבודה המקצועית והמהירה שנעשתה במשרדי הממשלה, משרד ראש הממשלה, משרד התחבורה, בתיאום עם משרד לביטחון פנים, משרד המשפטים. אני קורא לכל הפנים ומשרד הפנים. תודה. רגיל לעזור, זה חשוב. אני קורא לכל הרוכבים, רכבו בזהירות ורכבו באחריות. אנחנו פותחים השבוע את שנת הלימודים האקדמית. בשם כל שרי הממשלה, אני מאחל למעלה מ-300,000 סטודנטיות וסטודנטים שנת לימודים מוצלחת. הייתי אומר לכם שני משפטים קצרים. לימדו טוב ותפסו את העתיד. זה הולך ביחד. תודה רבה. ישראל, נפתלי, ואחר כך גילה. טוב, תודה רבה. אכן, כפי שאמר ראש הממשלה, אנחנו מניחים תוכנית לאומית כדי להגביר את הבטיחות, גם של הרוכבים על האופניים החשמליים וגם על הקורקינטים החשמליים, וגם של הולכי הרגל עצמם על המדרכות, לא פחות חשוב. התוכנית הזאת גובשה ביחד עם המשרדים לביטחון פנים, משרד הפנים, משרד המשפטים, כל מרכיבי הממשלה, ביחד עם משרד ראש הממשלה. היא תיעשה בתיאום גם דרך משרד הפנים עם הרשויות המקומיות, שהם גם גוף חשוב בעניין הזה. הדבר העיקרי זה אחריות ההורים עצמם. בעצם התוכנית תיתן כאן גם כלי הרתעה וגם כלי אכיפה, אבל האחריות על ההורים, לא לקנות לילדים מתחת גיל 16 אופניים חשמליים, לא לאפשר את שחרור מגבלת המהירות של עד 25 קמ"ש, כי ברגע שמאפשרים את זה, זה הופך לכלי רכב קטלני, ולהשגיח שירכיבו עם קסדות ועם שאר הדברים. בסך הכל זה כלי חשוב, כלי ירוק וחסכוני, שמאפשר למאות אלפים לנוע, לא רק צעירים אגב, גם יותר בוגרים, אבל צריך לעשות את זה בצורה שתמנע פגיעה ברוכבים, בהולכי הרגל ובכל משתמשי הכביש. כן, אני זוכר שהיה לי קורקינט. הייתי רץ איתו, מאיץ ברגל אחת, ועולה על השני. וזה היה כלי טוב, בעיקר בירידות. בעליות הוא לא היה שווה. הוא חשמלי, הוא גם בעליות. אבל מה שקרה עכשיו, הטרגדיות שראינו, אני חושב שטוב עושה הממשלה, וטוב עושים משרדי הממשלה, שהם נחלצים במהירות, לתחם את זה, לצמצם את זה, ואני מקווה גם במידה רבה למגר את זה. אני מבין שאי אפשר למנוע כל תאונה, אבל זה ברור כשמש שפשוט נוסעים בכבישים. אתה מסתכל ואתה רואה את הדהירה הזאת, ואתה מבין שיש פה באמת סכנת נפשות. אני חייב להדגיש ראש הממשלה את נכונות דבריך דווקא על רקע העובדה שבשנה הזאת יש ירידה דרמטית של במספר ההרוגים בתאונות הדרכים, למרות שכל הרוג עולם הוא מאוד. אנחנו כרגע בממוצע של כ-280 הרוגים לשנה. המספר הנמוך ביותר, לדעתי, בתולדות המדינה מאז שהתחילו לספור. מקווה שבחודשיים וחצי האלה, גם הנהגים וכל הגורמים שעוסקים בזה,
ימשיכו בהקפדה, לכן חשוב שגם האופניים החשמליים יהיו חלק מהדבר הזה. תודה, נפתלי, בבקשה. תודה רבה. בעניין הקודם אנחנו התחלנו להכניס ותוך שנתיים נשלים ברמה של כל בתי הספר בישראל ילמדו את לימודי התיאוריה בתוך בית הספר ויבחנו בדומה לבחינת בגרות ולא באיזה משרד מרוחק, וזה מתוך כוונה להבות את ההיבט של לימודי הבטיחות, וזה כמובן בשיתוף פעולה עם השר קץ ועם המשרד התחבורה. הבוקר יבואו כ-300,000 סטודנטים בשערי האקדמיה, במכללות ובאוניברסיטאות. ראשית אני רוצה לאחל לכל סטודנטית וסטודנט הצלחה רבה בתקופה שהיא מרתקת וקסומה, וכפי שראש הממשלה אמר, עכשיו ההזדמנות באמת לאחוז בעתיד, ואנחנו עושים פעולות משמעותיות להסיט כמה שיותר סטודנטים למקצועות העתיד, ולכן אני יכול לומר שהשנה אנחנו בשיא היסטורי של מספר הסטודנטים להנדסה ולעולם ההייטק, והורדנו בצורה דרמטית את מספר הסטודנטים למשפטים ולמנהל עסקים ולעולמות שהם פחות רלוונטיים. בשלוש השנים האחרונות אנחנו הובלנו מהלכים משמעותיים ביותר בעולם ההשכלה הגבוהה. לאחר עשרות שנים שבהם שלט הקרטל האוניברסיטאי באקדמיה, אפשר לומר היום בבירור, שברנו את קרטל האוניברסיטאות. אל מול ניסיונות בלימה בלתי הוגנים, אישרנו למרכז הבינתחומי בהרצליה להעניק תארי דוקטורט בדרך להפיכתו לאוניברסיטה הפרטית הראשונה בישראל. לאחר שנות דור, ביטלנו בחוק את מל"ג יו"ש והפסקנו את ההתייחסות המפלה כלפי כלל המוסדות ביהודה ושומרון. אל מול כוחות פוליטיים גדולים, אישרנו את הקמת הפקולטה לרפואה באוניברסיטת אריאל, והיא כבר בהקמה. אל מול מתקפות, גינויים ותחזיות קודרות, לא התקפלנו, אמרנו וביצענו, וכך שברנו את הקרטל. משך שנים, מילואימניקים ששומרים על כולנו נאלצו לתמרן בין הגנה על המדינה לבין הצלחה בלימודים. היום לראשונה מילואימניקים בכל האוניברסיטאות מקבלים שתי נקודות זכות על שירות מילואים, ונשות המילואימניקים מקבלות שורה של הטבות והקלות. ככה עשינו וכך נמשיך לעשות. אני רוצה להודות לכל חבריי כאן ולאחל הצלחה לסטודנטים. אני גאה בכם מאוד. תודה, גילה. זה אכן היום פתיחת שנת הלימודים האקדמית, ואנחנו כאן מציגים את המיזם החדשני ופורץ הדרך של לימודים דיגיטליים. זה נקרא קמפוס, המיזם הלאומי ללמידה דיגיטלית, שבה בעצם המשרד לשוויון חברתי ביחד עם המועצה להשכלה גבוהה פותח את הדלת עבור כלל אזרחי מדינת ישראל למעל 100 קורסים דיגיטליים איכותיים וחינמיים. אותם אנחנו מנגישים לכולם לרכישת השכלה גם תיכונית, גם אקדמית וגם מקצועית. בנוסף, אנחנו כאן מקדמים שבדצמבר הקרוב הקורס הפסיכומטרי יהיה מקוון וחינם עבור כלל הציבור וכלל הצעירים, ומה שבעצם יצמצם את הפערים וייתן להם את האפשרות ללמוד בכל מקום ובכל זמן. ביחד איתם אנחנו פשוט יצאנו למכרז בשיתוף של המרכז הארצי לבחינות והערכה, שיצאנו למכרזים מול אותן חברות, והם אלו שיעבירו את הקורסים בסופו של התהליך. אנחנו עכשיו בפיילוט, אבל לכן אני אומרת, בעזרת השם... אני למדתי לבד, אבל... בעזרת השם אני אומרת שנבטל את הפסיכומטרי בכלל, אבל עד אז שלפחות יהיה בחינם. תודה רבה ותודה לשר בנט על שיתוף הפעולה המאוד מאוד צמוד בכל נושא חינוך דיגיטלי. תודה. תקשורת הבאה. תודה. תודה.